מצב הקואליציה של שרון נראה יציב מצד אחד ומאוד שברירי מצד שני. מפלגות הימין לא מרוצות מההתנהלות של ראש הממשלה מול הפלסטינים, אבל גם מפלגת העבודה שבעה מהחיסולים ואימוץ קווים ימניים מדי לטעמם של שרון וחבריו. ולמציאות השברירית הזאת מצטרף הרב בני אלון כשר התיירות, שר תיירות חדש בממשלת שרון במקום רחבעם זאבי, השר רחבעם זאבי שנרצח לפני כמה שבועות. מה עושה רב במשרד התיירות, שאיך לומר, זה לא המקום המתאים בדיוק לאדם דתי חרדי, בטח לא ראש ישיבה. ראש ישיבה לשעבר. אנחנו יצאנו למשרד התיירות כדי לבדוק את זה. כמה ראשי ישיבות אתה מכיר שלקראת סוף כהונתם, לקראת הפנסיה, הם הפכו להיות שרי ממשלה, ולא סתם שרי ממשלה, שרי תיירות. היום אנחנו הולכים לפגוש שר תיירות כזה, הוא שר תיירות חדש, לא ברור כמה זמן יישאר בתפקיד, יש לו מדיניות ברורה, והוא מתכוון להילחם עליה. אנחנו הולכים לפגוש את הרב בני אלון, ראש ישיבה לשעבר, גר ביישוב בית אל, ויש לו רעיון חזק וטוב איך לקדם את התיירות בישראל, ואל תשכחו, הוא גם איש ימין. קודם כל, לכמה זמן זה? לכמה זמן קשה לי לומר לך, נדמה לי שהמדיניות של ראש הממשלה היום ברורה יותר. כלומר, נדמה לי שאחרי כל המאבקים שלנו, הוא מבין אריאל שרון שהוא לא יכול להיות בנקאי שוויצרי של גם וגם. כלומר, גם ערפאת בן לאדן וגם ערפאת הוא הפרטנר, ואם הוא הפרטנר אז אי אפשר לקוט בו חזק, כי מחר נצטרך לשבת איתו ליד השולחן. הרושם שלי שהוא קולט שהכרעה צבאית היא הכרחית, ולא להתחשב בזה שניסה וניתן איתו מחר. ואם זה ככה, אז אני יכול לשבת פה הרבה זמן עד שנזכה לראות בחיסול התשתית של הטרור וחיסול התשתית של הרשות הפלסטינית שהפכה להיות רשות טרוריסטית לכל דבר. זה גם יעזור לתיירות. אחד הדברים האחרונים שאני זוכר מדבריו של השר זאבי זה שהוא הסביר את הפרישה שלו מהממשלה. הוא אמר, אני מקבל הרבה טלפונים מחברים וממצביעים ומראשי סניפים, כולם אומרים לי סוף סוף זה היה צריך לקרות מזמן, והוא באמת פרש. נסיבות הרצח הובילו את זה שהפרישה לכאורה בוטלה, ואני שואל אותך אם אתה מקבל פידבקים מהקהל, פידבקים שונים ממה שקיבל גנדי ערב מותו. כן, אני מקבל פידבקים שונים, בגלל ש הרבה מבינים שהרצח וה-48 שעות שקדמו לרצח גרמו לשרון פוליטית להבין שהוא מעל, הוא נמצא בסיטואציה שמעל שנה של מלחמה חד צדדית שהכריזו עלינו הערבים ללא תשובה צבאית הולמת, מצב רוח הלאומי על הקרשים, והוא חייב פשוט לפעול בצורה תקיפה. תחושתי שראש הממשלה שינה פאזה והוא בכיוון הנכון. יכול מאוד להיות שאני טועה, ואסור לי להירדם בשמירה. בסך הכל אתה הרי לא פוליטיקאי, אתה ראש ישיבה לשעבר, האופי של ראש ישיבה נשאר בך גם היום. יכול להיות שאתה נאיבי, אתה סומך על ראש הממשלה שרון כשבכל הזדמנות הכרזת ואמרת וגם לא אמרת בפנים, או אמרת לא בפנים שאתה לא ממש סומך עליו? כן, אני קודם כל מודה לך על המחמאה. אני מתכוון להשתדל לדבוק בעקרונות. זאת אומרת, לא לעשות דילים ולא לסגור עסקאות מתחת לשולחן ולא לקנות בנזיד עדשים את הבכורה. אבל נדמה לי שבראייה מפוקחת, מי שיותר רואה את עצמו בחוץ וסופר את הדקות זה שמעון. אולי לא שמעון פרס כי הוא כבר נעול, אבל מפלגת העבודה. דומני שדווקא בריאה פוליטית מפוקחת שרון בפירוש שינה כיוון. יכול להיות שאתה צודק, ואני אראה את זה. אני לא רואה את זה כרגע. אני אומר שוב, לא רוצה לרדם בשמירה, אבל אני חושב שראש הממשלה שרון, אני לא אומר את זה מתוך אמון, עיוור, אני לא אומר את זה מתוך אמונה תמימה. אמונה תמימה יש לי, מקווה, רק בקדוש ברוך הוא. אבל מתוך ריאליזם מפוקח, גם שרון יודע שכשנתניהו נושף בעורף, הוא צריך להתיישר. יצא שקיבלת כמה טלפונים אחרי המינוי לתפקיד שר התיירות בסגנון הרב בני, מה לתלמיד חוכם במשרד התיירות? זה לא ממש משרד שמיועד
אנשים שמקפידים על תרי"ג מצוות ועוד קצת. למה? דווקא אני חושב, תראה את הסמל המסחרי של משרד התיירות. אתה רואה את זה כאן? אלו שניים שמחזיקים באשכול וישאו במות בשניים. זה כלב ויהושע שמנטרים את הארץ, כך כתוב. אמרו, טובה הארץ מאוד מאוד. ועשרת המרגלים האחרים שהוציאו דיבה רעה על הארץ, בגללם בתשעה באב, אומרים חז"ל, בכו בכי של חינם, ואתם בכיתם בכי של חינם, ואני אקבע לכם בכי של דורות. זאת אומרת שתשעה באב של בית ראשון ותשעה באב של בית שני, הכל התחיל בתשעה באב של חטא המרגלים. אז אם אני יכול לשווק את ארץ ישראל ולהגיד טובה הארץ מאוד מאוד, and to say it in English ובפרנץ' ובספניש ובכל השפות, ולנסות לשווק את טוב הארץ הזאת ולומר זאת ארץ חמדה, טובה וחווה, נו זה לא מתאים לראש ישיבה בדימוס, מה עוד ראש ישיבה בפנסיה יכול לבקש חוץ מהזכות הזאת ללכת בכל מקום בעולם ולהגיד ארץ ישראל טובה מאוד מאוד, ולתקן את חטא המרגלים שהוציאו דיבר על הארץ. היום אני חושב שעיקר העבודה זה תיירות פנים, ואני רוצה לשכנע את הישראלים לטייל בארץ ישראל. אני חושב שאנחנו נצא עוד מעט במבצע פרסומי, הנה יש לך סקופ, ובכל סוגי העיתונים. אני מקווה גם לפרסם במגזר החרדי, שלא רואים את ערוץ ראשון ואת הערוץ השני, רק את הערוץ המיוחד שלך שמכה ברייטינג של הערוץ הראשון והערוץ השני. אקטואליש. אני מקווה, אתה יודע מה, אולי נראה אחרי זה, נסגור איזה דיל. אנחנו רוצים לפתוח במסע פרסום לתיירות פנים. כבר אישרנו 8 מיליון שקלים למבצע הראשוני, ואנחנו מתכוונים לפרסם דילים כאלו שיתמודדו עם היצר הרע של הישראלים לעשות סקי דווקא בשוויץ ולנסוע לבודרום וליוון וכל מקומות האלה שהם יפים. אבל כאן יפה יותר ויהיה זול יותר, זה האתגר שלנו, נוכיח שזה משתלם ונציל את בתי המלון בכך שבתקופת המעבר הזאת של הסתיו נוכל למלא אותם בתיירות פנים. מה שמציל את הקריסה של בתי המלון בארץ זאת התיירות הישראלית. אז אקטואלי, אנחנו זה בחינם, נכון? לטייל בארץ, ואני אדאג שזה יהיה במבצעים טובים. אני שומע אחי.